אומר, אזרחים יקרים, ראינו את חיות הטרף, ראינו את הברברים שאיתם אנחנו מתמודדים. אנחנו נלחמים באויב אכזר, אויב שהוא גרוע מדאעש. ראינו ילדים וילדות כפותים שנורו בראשם, אנשים ונשים שנשרפו בעודם חיים, צעירות שנאנסו ונטבחו, לוחמים שראשיהם נחרטו. היה במקום אחד הם הכניסו אנשים והביאו גלגלי ספר מסביב כדי שיהיה חומר דלקה ושרפו אותם חיים. מה גדולה הזוועה? מה גדול הכאב? כל משפחה בישראל מכירה מישהו או מישהו שנספו בתופת, והחדשות מגיעות והשמות מגיעים, וזה נורא. אני חושב שכולנו מכירים משפחות שיקיריהן נרצחו, נטבחו, נשרפו. אבל כגודל הזוועה, כך גודל הגבורה. גברים ונשים, אבות ואימהות, לוחמים, אזרחים, שגילו אומץ לב וגבורה עילאית. כולם נלחמים, כולם נלחמו, וכולנו נלחם יחד על הבית. האחדות בעם ברגעי יגון וצער, האחדות הזאת פורצת את הגבולות שלנו. היא מגיעה לכל רחבי העולם. ראינו זאת אתמול בנאומו החשוב והמרגש של הנשיא ביידן. שוחחתי איתו היום בפעם הרביעית מאז פרוץ המלחמה. הבאנו תמיכה בינלאומית חסרת תקדים בישראל, וזהו מקריב קריטי להמשך המלחמה. בעקבות שיחותיי עם הנשיא ביידן, נוסעות מטוסים מגיעות בדרך אלינו, ותחמושת רבה מגיעה ותגיע לישראל. זה חשוב. אנחנו נלחמים בכל העוצמה, בכל החזיתות. עברנו להתקפה. כל איש חמאס הוא בן מוות. חמאס זה דאעש, ונרסק ונחסל אותו, כפי שהעולם ניסק וחיסל את דאעש. אני מבקש לחזק את הלוחמים, את אנשי כוחות הביטחון וההצלה, שפועלים בכל הגזרות מסביב לשעון. עם ישראל כולו עומד מאחוריכם. אני אומר לכם, אזרחי ישראל, ואני אומר כאן לחבריי, אני אומר לכולכם את דברי הנביא ישעיהו: איש את רעהו יעזורו ולאחיו יאמר חזק. עם ישראל חי, ויחד ננצח.